חבר'ה, נפל דבר בישראל. שופט העליון נועם סולברג הוציא באמצעות הרשות השופטת הודעה, ובה הוא אומר בצורה ברורה ובלתי משתמעת לשני פנים, שנתניהו ולוין ורוטמן והחברים שלהם בקואליציה פשוט שיקרו. הם קוראים למתווה שלהם לביטול עילת הסבירות, מתווה סולברג, על אף שאנחנו טוענים שוב ושוב שסולברג לא התכוון בכלל לבטל את עילת הסבירות, בטח ובטח לא באמצעות חקיקה. וזה בדיוק מה שהוא אומר בהודעה. הוא אומר שהכוונה שלו באותה הרצאה שהוא נתן לפני 3.5 שנים, ורוטמן התחמן מנסה להתבסס עליה ועל איזה מאמר שהוא כתב לעיתון השילוח, הוא התכוון לזה שבפסיקה בתי המשפט בעצמם צריכים לאט לאט לצמצם את עילת הסבירות. אבל בשום שלב הוא לא דיבר על ביטול גורף, דרקוני, כוחני של עילת הסבירות, ומתן כוח בלתי מוגבל ולא מידתי לממשלה ולרשות המבצעת. אז היום, אם עד עכשיו ידענו שאתם שקרנים, עכשיו אנחנו בטוחים שאתם שקרנים. רוטמן, מעניין מה היה התירוץ שלך הפעם. איזה חרטוט. משפט משווה לא הבאת, כי אתה יודע שאין. עכשיו סולברג גם נופל לך. בוא תגיד את האמת, אתה פשוט לא רוצה דמוקרטיה. אתה פשוט בן אדם דמגוג, כמו שאתה אמרת בעצמך. מבחינתך, הדמוקרטיה זה התורה, וכל מי שהולך בלי כיפה, הוא כבר פוגע בדמוקרטיה.